הקריבו קורבנות, השכינה לא יורדת לשכון בתוכנו. ואז הוא בא למשה, למה הכנסת אותי למעגל הזה? אמר לו הסבא, כבוד הרב, לא התכוונתי אליך. בגללי השכינה לא יורדת. שכשקורה משהו ומוכיחים, זה לא השני. למה ביישת אותי ברבים? למה אמרת לי לכבד את אשתי? הרב יכול לבוא להגיד לי את זה בצורה ישירה. סבא מדבר על כבוד האישה. ערב שבת שלום, פרשת שמיני, חג הפסח מאחורינו, אנו אל פני העתיד, פרשת שמיני. אני רוצה לפתוח בסיפור. סבא, רב אריה לוין, היה מוסר שיעור לבעלי העסקים על יד שוק מחנה יהודה, בכל יום בין מנחה לערבית. באחד הימים הסבא העריך מעט בשיעור, ומשתתף נכבד מאוד שהגיע לתפילת ערבית, הקדים מעט, והוא התיישב, שומע את הסבא מוסר את השיעור. בשיעור שם לא היו גאוני עולם, תלמידי חכמים, אנשים פשוטים, עמך ישראל, בעלי עסקים משוק מחנה יהודה. סבא מדבר על כבוד האישה, כמה צריך לכבד את האישה, ואוי לו לאישה שאשתו דומת בגלל שהוא צייר אותה. זה היום ונורא. הסבא מרחיב את הדברים. מטרת הסבא הייתה בדברים שהייתה אחת מנשות משתתפי השיעור, שבעלה היה לא מכבד אותה בלשון המעטה. אמר הסבא, אם אני אבוא אל אותו משתתף ויגיד לו, איך אתה לא מכבד את אשתך, הוא לא יקבל את זה. אני אעשה את זה בשיעור תורה, מדבר אל כולם, ואז בתקווה שהדברים יחדרו פנימה, והוא יפנים איך לנהוג ולכבד את אשתו. כמו שציינו, באותו שיעור התיישב גאון עולם, הגאון רבי איסר זלמן מלצר. הוא היה ראש ישיבת עץ חיים, היה בעל מחבר ספר אבן העזל על הרמב"ם, גאון עולם. עד היום נהנים בלימוד התורה מביאוריו שכתב על ספר הרמב"ם. הסתיימה תפילת ערבית, והרב מלצר ניגש לסבא רב אריה לוין, ואומר לו, כבוד הרב, למה ביישת אותי ברבים? למה אמרת לי לכבד את אשתי? הרב יכול לבוא להגיד לי את זה בצורה ישירה. אמר לו הסבא, כבוד הרב, לא התכוונתי אליך, התכוונתי פה לאחד המשתתפים, שהוא רציתי שישמע את הדברים. אהרון הכהן, משה רבנו, ניגש אליו ואומר לו, קרב אל המזבח. אהרון, בבקשה. אומר רש"י, אהרון היה מתבייש. הוא לא רצה לגשת לעשות את העבודה הזו. למה הוא היה מתבייש? אומר רש"י, כי הוא חשב שחטא העגל קשור אליו, אז הוא לא רוצה לעשות את הפעולה הזו. בספרי חסידות מופיע, דגל מחנה אפרים, אני לא טועה, שההפך הוא. בגלל שאהרון היה בוש, היה אומר, אתה הכי מתאים. מי שמתבייש לעשות עבודה, סימן שאתה ראוי לפעולה הזו. נכנסים לעבוד את עבודת בית המקדש. פסוק אחד לפני עליית שלישי, פסוק כ"ג, כותבת התורה שמשה ואהרון נכנסים יחד לאוהל מועד. רש"י בביאורו השני מביא מדרש מאוד מעניין. נכנסו פנימה, ואהרון פונה למשה, ואומר, משה, למה עשית לי את זה? מה הכנסת אותי למבוך הזה? הנה, הביאו קורבנות, הקריבו קורבנות, השכינה לא יורדת לשכון בתוכנו. בגלל מי? בגללי. למה עשית לי את זה? כולם עכשיו מסתכלים עליי, בגלל אהרון לא יורדת השכינה. ואז משה ואהרון עושים תפילה, והשכינה שורה בעם ישראל, כפי שכתוב שבתפללו, ויהי נועם אדוני אלוהינו עלינו מעשה ידינו כל עינינו. שימו לב מה קורה כאן. יש פה 600,000 איש, גברים, נשים, ילדים. אולי השכינה לא יורדת בגלל האיש ההוא, אולי היא לא יורדת לשכון בגלל האישה ההיא. מה אומר אהרון? בגללי השכינה לא יורדת.
זה מה שסופר על רבי סוזל ממלצר. הוא שמע את השיעור, זה דיבר אליו. אני צריך לכבד את אשתי. אנחנו רגילים להכות על חטא, סלח לנו אבינו, חטאנו. כי פשענו. לא, זה לא מתכוון אליי, הוא חטא, הוא פשע, אני בסדר גמור. כשאנחנו נכה על חטא, זה חטא שלנו. זה פשע שלנו, זה לא השני. את החיובי תחפש אצל השני. את השלילי תחפש אליך. וכשאתה שומע איזה תוכחה, אל תחפש שהתוכחה היא להוא, להיא, להם. לא, לא. כשאתה שומע תוכחה, זה אליך. כי כשאהרון רואה שלא יורד את השכינה לשכון בעם ישראל, במי הוא תולה זאת? בעצמו. ואז הוא בא למשה, למה הכנסת אותי למעגל הזה? זה הלימוד שאנחנו נוכל להפיק וללמוד. מי האיש הענק הזה, אוהב שלום ורודף שלום, אהרון הכהן, שכשקורה משהו ומוכיחים, זה לא השני, אלא זה אני. שיהיה לכולנו שבת, שלום ומבורך. בשורות טובות. אני רגילה שהם שומעים, אנחנו באמת שומעים.